ערב טוב לכל הקהל הקדוש, ערב טוב לכל הצופים בבית, דרך כל הלשון. השיעור כולו קודש, לעילוי נשמת מלך בן שמואל, ולעילוי נשמת ענת כץ בת לאה, ולעילוי נשמת הילדה הנעימה ליבי אסתר בת ספיר. רוח השם תניחם בגן עדן. מוריי ורבותיי, השיעור היום יעסוק בסוגיה שנקראת איסורים מכפרים. מעלת האיסורים וכיצד נכון להתנהג כשמגיעים האיסורים רחמנא ליצלן, ומה ניתן לעשות כדי להימנע מן האיסורים. ואף אחד לא רוצה איסורים. אנחנו רוצים שהקדוש ברוך הוא יציל אותנו מגזרות קשות, רעות ואכזריות. רוצים שנבוא לגאולה השלמה מבלי איסורים. מי רוצה איסורים? מה הדרך העוקפת, מסלול העוקף, להגיע לחיים טובים ומאושרים, אבל ללא איסורים? ללא איסורים. איך עושים את זה בצורה נכונה, מוריי ורבותיי? פרשת משפטים היא לכאורה, אמר לי מישהו, קצת אכזבה, חס ושלום. אחרי מתן תורה, קיבלנו את התורה בקולות וברקים, 10 הדיברות, הקדוש ברוך הוא ירד לעולם. והנה אנחנו מקבלים פרשה של כי תקנה עבד עברי. אלה המשפטים אשר תשים לפניהם, מגיעים לפרשה של עבד עברי שגונב רחמנא ליצלן, גונב איש ומכרו. פרשה קצת קשה ולא פשוטה, מורכבת לכאורה. ונשאלת השאלה, מדוע פתחה התורה מיד אחרי 10 הדיברות דווקא בפרשת משפטים? וזו שאלה נוקבת שיש לה כמה תשובות, ומהשבוע מצאתי תשובה נוספת לשאלה הזאת. הרב משנה שכיר, רבי יששכר טייכטל, נרצח בשואה, הוא מביא בספרו וורט נורא והיום, שעליו בסייעתא דשמיא נסובב את כל השיעור. כתוב במדרש, ואלה המשפטים אשר תשימו לפניהם, אומר המדרש, ועוז מלך משפט האב, אתה כוננת משרים. זה כתוב, אנחנו רואים את זה בקבלת שבת, ועוז מלך משפט האב, אתה כוננת משרים. האם משפט ודינים נוקבים מן השמיים זה דבר טוב או שזה דבר לא טוב? אומר הרב, משפט האב, צריך לאהוב את המשפטים. משפט האב. אז יש שאלה, מה זה ואלה המשפטים? משפט אחד, מה זה? 2 משפטים. יש משפט, מה שייך פה אלה המשפטים? למה לשון רבים? על השאלה הזאת אומר הרב משנה שכיר, אומר ככה, תקשיבו אותו, כתוב במדרש, ועוז מלך משפט האב, כתוב ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם ולא לפני גויים. לא לפני עכו"ם. לא לפני עובדי עבודה זרה. אלא לפני ישראל דווקא. אומר הרב משנה שכיר, תקשיבו ללשון שלו. ונראה לי בהקדים דברי הילקוט. משפטי השם צדקו יחדיו. מה שייך משפטי השם צדקו יחדיו? אומר ריש לקיש אמר מקל וחומר צדקו. ורבנן אמרו מגזרה שווה צדקו. והוא פלא. יש לו 3 מדרשים. ככה כתוב, ועוז מלך משפט האב, אתה כוננת משרים, צריך לאהוב את המשפט. דבר שני כתוב, תשים לפניהם ולא לפני עכו"ם, לא לפני הגויים. דבר שלישי כתוב, משפטי השם באמת צדקו יחדיו, ריש לקיש אומר יחדיו מקל וחומר, ורבי יוחנן אומר מגזרה שווה. רבנן אמרו מגזרה שווה, מה הפשט בדבר? הוא מביא דבר נורא והיום, שכתוב בגמרא בברכות, ותכף ניכנס בעומק הגמרא שם, כתוב שם כך, איסורים של אדם זה טוב או לא טוב? אומרת הגמרא, איסורים זה טוב מאוד, שאדם מקבל איסורים, וזה נפלא. מאיפה לומדים את זה? מפרשת עבד עברי. עבד עברי לומדים דין איסורים. למה? כי עבד עברי שהאדון מכה אותו, הכר אותו ושבר לו שן, יוצא לחירות. שבר לו רגל, יוצא לחירות. שבר לו עין, יוצא לחירות. אומרת הגמרא קל וחומר. אם עבד עברי שן אחת נשברה לו, יוצא לחירות. איסורים שממרקים את כל גופו של אדם, על אחת כמה וכמה שיוציאו אותנו לחירות. איסורים זה יוצא לחירות. אם עבד יוצא לחירות, אז אתה יוצא לחירות. אז אדם שחולה כל גופו רחמנא ליצלן, שיש לו איסורים מכל מיני סוגים, וכולנו סובלים איסורים ברמות כאלו ואחרות, מי יותר ומי פחות. אז הוא אומר, כשאתה יוצא לחירות, חירות ממה? חירות ממלאך המוות, חירות מכל מיני דינים. זה דבר אחד. דבר שני, הגמרא, רבי פלוני אמר, מגזרה שווה. מה גזרה שווה? נאמר ברית במלח, ונאמר ברית באיסורים. כתוב בפרשת בחוקותיי, אם תשמעו את הברית הזאת, אצל מלח כתוב ברית מלח. מה שייך בין מלח לבין איסורים? הוא אומר, מה מלח? ממתק את הבשר. שם את הבשר, אבל הוא תפל. רבי גבריאל, הבשר, הסטייק, חסר לו מלח, יש לשים המלח הזה מכירים את זה, למה עושים את זה? שזה יותר
מפצחים את המלח על ה... מתפוצץ על הסטייק, ממתיק את הבשר. ממתיק, מה המלח? אף איסורים ממתקים את הבשר, כך אומרת הגמרא. זאת אומרת שאיסורים, אחד מהשניים, לומדים שזה דבר טוב, או מדין עבד עברי, קל וחומר, ומה עבד עברי? שמה שיוצא לחירות בשן ועין, אנחנו, בני אדם, שמקבלים איסורים בכל הגוף, על אחת כמה וכמה שאנחנו יוצאים לחירות. 2, ומה עבד עברי? ברית מלח, גזרה שווה, נאמר ברית פה, ומה מלח ממתק את הבשר, אף איסורים ממתקים את החיים. ורבי שמעון זה פלא גדול. להפך, איסורים לכאורה ממררים את החיים. אדם שיש לו איסורים מר ממוות, רחמנא ליצלן, זה מייסר את האדם. מסביר הרב, תקשיב איזה נפלא זה, כתוב, ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם, אומר הקדוש ברוך הוא למשה, תלמד אותם את הדין הזה, אחרי מתן תורה. היה אורות, היה ברקים, היה הר סיני הישן כולו, קיבלנו 10 הדיברות, הכל טוב ויפה. עכשיו מתחיל החיים עצמם. יש בעלי תשובה, מסכנים חוזרים בתשובה, קראתי פה בן אדם בהר הכרמל, יקר ביקרים. חזר בתשובה, כולם בזו לו וצחקו לו, ואשתו וילדיו. מסכן, קיבל את המחלה, חולה הרבה שנים. ואמרו לו, אתה רואה? אמרו לי, כמו איוב אני הרגשתי. באו אליי חברים שלי לבית חולים, אמרו לי, נו, איפה האלוקים שלך? מה יצא מכל ה... ממש, יסרו את האיסורים. מסכן, חלק על זה, אחרי זה אשתו חלתה, רחמנא ליצלן. ואתה אומר, איזו תורה ואיזו שכרה. אישה צדיקה, אני מכיר הרבה אנשים שמתנגדים, הרבה סיפורים, ואתה אומר, חס ושלום, אדם עלול לשאול שאלות מיותרות, וזה נראה לנו נגד השכל. מה קורה פה, הקדוש ברוך הוא? מה אתה רוצה ממנה? מה אתה רוצה מהגברת? מה אתה רוצה מהבן אדם? איפה אתה רוצה להביא אותו? אתה מחכה לזיווג, מסכן, 20 שנה מחכה להתחתן, רוצה בריאות, מה ביקשנו? חיים. חיים ביקשנו ממך. כי מקור החיים, אתה מקור החיים, מה אתה רוצה? אדם צריך לדעת שכשזה מגיע, שלא יהיה מבעט באיסורים רחמנא ליצלן. שיקבל אותם באהבה, כמו שאומר חובת לבבות, שאם הוא מורד באיסורים זה לא מועיל, אין בהם תועלת. אבל מה הסוד בדבר? מה עומק הדבר? אומר הרב, אשרה ואשר חלקה. והיה לה. זאת אומרת שכשאדם מקבל את זה, אני הבנתי מה אתה רוצה למתק את הבשר, אתה רוצה למתק כמו מלח שממתק את הבשר, כמו שן ועין שמוציאים את העבד לחירות, אתה רוצה להוציא אותי לחירות מגיהנם, חירות מדינים קשים. וזה הרעיון שהקדוש ברוך הוא אומר למשה, ואלה המשפטים, מה זה אשר תשים לפני, מה יש לשים? תלמד אותם שבחיים עצמם, פעם אחת רואים את הקדוש ברוך הוא כשהוא מחייך, ושהוא טוב, ופעם רואים שהקדוש ברוך הוא כביכול רע, אבל הוא תמיד טוב. יש את השיר הזה, ויהיה עוד יותר טוב, ראיתי שיש ביקורת על זה. לא יהיה יותר טוב, עכשיו זה הכי טוב. גם אדם שיש לו האיסורים הכי קשים, זה הכי טוב שיש. אין יותר טוב, הקדוש ברוך הוא רק טוב ומטיב. גם כשרע, טוב. גם כשרע, טוב. אז לכן זה 2 משפטים. פעם משפט, שהקדוש ברוך הוא נמצא במשפט, משפט טוב, שהוא נמצא, זה טוב. וגם כשהשם נמצא בדרך לא טובה כביכול, זה גם טוב. גם זה טוב. כמו שכתוב, משפטי השם אמת, צדקו יחדיו. מה זה יחדיו? גם כשהשם טוב, גם כשהוא מטיב, וגם כאשר חלילה הוא מרע לך, תדע שהקדוש ברוך הוא טוב, והכל טוב מאת השם, הקדוש ברוך הוא מזכך אותך. כמו שכתוב, ייקח את הלשון שלו. ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם רצונו לומר, הקדוש ברוך הוא אמר למשה שישים לפניהם את משפטי השם, שילמדם שאין לחלק בין משפטי השם בין טוב לרע, כי כולם שווים לטובה. תשים לפניהם, דע לך, גם אם השם עושה דינים קשים, גם אם הוא מיטיב והטבה גדולה, זה הכל, הרווחת או הפסדת שמעון, זה אותו דבר, זה הכל טוב. ועל זה בא המדרש ואומר, ועוז מלך, משפט אהב, צריך לאהוב את המשפט. אף בעת שמלכו של עולם משפט, האהב בעוזו של גבורה, שאוחז במידת הדין, אתה כוננת משרים. זאת אומרת, זה, אני חושב, אפשר להוסיף, הוא לא אומר את זה מפורש, הרב משנה שכיר, שזה יסוד היסודות, אחרי מתן תורה, עכשיו מתחילים החיים עצמם, עכשיו קיבלת על עצמך לקבל תורה, עכשיו מתחילים לחיות, איך חיים? תדע לך שיבואו רגעים קשים, עלולים להיות רגעים קשים, ואתה אמור לדעת איך להתנהל, ולא חלילה למרוד בקדוש ברוך הוא ולא להיות מבעט בייסורים, אלא להבין שמשפטי השם אמת, צדקו יחדיו, אלה המשפטים אשר תשים לפניהם, גם משפט של דין, גם משפט של רחמים, כולו טוב, כולו טוב מאת השם. אבל מה, שאלנו מה זה כתוב לכם דבר המדרש, לשים לפניהם ולא לפני גויים. הוא אומר דווקא אצל עם ישראל, אצל יהודי, אצל גוי, איסורים זה איסורים. זה לא ידעתי את זה. בכל זה ביעקב שהם תחת ידו יתברך. אבל העקום שהם מסורים אל הטבע, להם האיסורים הם רע גמור.
אצל גוי אין חשבון ארוך טווח, אצל גוי הוא אוכל את עולמו בחייו. טוב לו ורע לו, זה הכל רע וטוב גמור. זה מובן הפסוק, ועוז מלך משפט האב, אתה כוננת משטרים, משפט וצדקה ביעקב, אתה עשית דווקא ביעקב, זה משפט וצדקה, אבל אצל הגויים אין ביעקב. אפשר לסכם את דברי הרב משנה שכיר, משפטי השם אצל אלוקי יחדיו, הקדוש ברוך הוא מאלף אותנו בינה, שגם מיד תקף לאחר מתן תורה, תדעו לכם רבותיי, יש מושג של הנהגה שהקדוש ברוך הוא מתנהג בדרך של דינים. ולמה הוא עושה את זה? כדי למתק את הבשר, כדי להוציא אותנו לחירות. חירות ממי? יש לו חשבונות משלו. חירות ממלאך המוות, חירות מדינים קשים, חירות מייסורים. כשאדם בולע ייסורים פה, הוא חוסך לעצמו ייסורים בעולם העליון. וזה מתחבר למנוחה עליה השלום, באמת. ענת כץ עליה השלום, לא זכיתי להכיר. כמה התייסרה בייסורים קשים. על 20 שנה הייתה חולה. עליה השלום. היא נפטרה בקיצור ימים ושנים. וכמה נהנתה מהעולם הזה. אפשר לספור על היד. אפשר לספור את הרגעים כמה נהנתה. מעולם לא בעטה בייסורים. ומעולם לא בעטה בייסורים. ולא אשריה ואשרי חלקה, אשרי משפחתה שעושים ככה הזכרה, גם 10 שנים להחליף פטירתה, אבל מבלי לפגוע בכל הזכויות שלה, לשבח אותה שזכתה בן תלמיד חכם, ירא השם, עובד השם באמת, גם זכתה להעמיד בן אלוף ובן נגד במשטרה, ומומחים, כולם טובים, כולם אהובים, כולם ברורים, אבל ודאי וודאי שבעולם האמת מעריכים מאוד את לכן אנחנו מברכים שתי נשמתה צרורה בצרור החיים, אמן. מצאתי מן השמיים ליקוטי מוהר"ן, רבי נחמן מברסלב, דרך החיפושים במחשב, מצאתי יהלום נפלא. אומר את זה בתורת ט"ו. איך אדם ינצל מפחדים ומדאגות? יש אנשים מסכנים, כל היום מפחדים. פעם אחת הוא חרד שהביטקוין יעלה, פעם הוא מפחד שהוא ירד, פעם הוא מפחד מהמלחמה, לא תהיה מלחמה. כולו בפחדים, מסכן בדאגות, דואג, דאגת מחר. איך ניצלים מן הפחדים, מן הדאגות ומן האיסורים? תקשיבו, בורות של ליקוטי מוהר"ן, מצאתי את זה מן השמיים בדרך נס. הוא אומר, ובמה מעלין את היראה? בבחינת משפט. כתוב, מלך במשפט יעמיד ארץ. והארץ היא בחינת יראה. כמו שכתוב, ארץ יראה ושקטה. זאת אומרת, ארץ זה לשון יראה. היינו שישפוט כל עסקיו, כמו שכתוב, יכלכל דבריו במשפט, היינו שישפוט וידין בעצמו כל עסקיו. ובזה יסיר מעליו כל הפחדים. אם אדם שופט את עצמו, יש דרך שאדם יכול לעשות מסלול עוקף לאיסורים לקדוש ברוך הוא. איך עוקפים את האיסורים? שהוא עושה לעצמו משפט. בעצמו הוא דן את עצמו. וכשהוא עושה בעצמו משפט לעצמו, אז הקדוש ברוך הוא משחרר אותו. הוא אומר כך, ואז מגיעים ליראה אמיתית, ובזה יסיר מעליו כל הפחדים. ותישאר יראת השם ולא יראה אחרת. כי כשאין האדם דן ושופט את עצמו, אין לאדם חשבון נפש עם עצמו, הוא לא... בוא ניקח משל, אדם שאין לו חשבון עם עצמו כלכלי. הוא קונה וקונה ומגהץ ומזמין מחוץ לארץ ומהארץ, מהדר. קונה וקונה וקונה. אם אין לו חשבון עם הבנק והוא לא יודע להתנהל, הבנק יבוא אליו. ואז זה כבר לא טוב. אם הבנק מתחיל לדפוק לו בדלת, בדרכים שלו, כן, שם לו תמרור אזהרה ומרים לו, זה מאוחר מדי. נכון? אם הוא צריך לעשות לעצמו חשבון, הוא מתנהל בצורה נבונה ונכונה, בכלכלה נכונה, אז הוא יצליח, לא? הוא אומר אותו דבר, אומר רבי נחמן מברסלב, כשאין האדם דן ושופט את עצמו, אז הקדוש ברוך הוא צריך להתערב. אז השם בא ומתערב. אזי דנים ושופטים אותו מלמעלה. כמו שכתוב בפרשת משפטים, אם אין דין למטה, יש דין למעלה. אם האדם לא דן את עצמו, אז דנים אותו מלמעלה. לכן הוא אומר, וכששופטים את האדם במשפט דלעילה, אזי הדין מתלבש בכל הדברים. יש איזה מדרש שאומר שכל הבריאה כולה משרתת את הבורא ברוך הוא לקיים את גזרותיו יתברך. לפעמים יש איזה... יכול לשרת את הקדוש ברוך הוא יתוש. יכול לשרת את הקדוש ברוך הוא ציפור. יכול לשרת את הקדוש ברוך הוא... כל דבר יכול לשרת את השם. כן, יש פעמים שמשרת את הקדוש ברוך הוא ציפור, כמו שמצאנו אצל טיטוס הרשע, ששירת אותו, מי שירת אותו? יתוש. יתוש נכנס לו בנחירה עם הגמרא בסנהדרין, ואכל אותה מוח, טיטוש, כן. אז יש פעמים שיתוש כאילו משרת את הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, רבי נחמן מברסלב, תקשיבו לזוועות. הוא אומר, כל הדברים נעשים שלוחים למקום, לעשות בזה האיש משפט כתוב. כתוב במקרא בנדרים, תודה רבה. כתוב במקרא בנדרים, משפט האב, אתה כוננת משרים. וזה בשביל לעורר את האדם, כי הוא בעצמו נתעורר, הוא מעריך פה הרבה. בקיצור, הוא אומר פה רבי נחמן מברסלב, שכשאדם, אפשר לקרוא את כל התורה שלו, הוא מעריך פה הרבה, וזה יושב דבר נפלא ביותר,
כשאדם לא עושה משפט לעצמו, הוא לא דן את עצמו והוא לא עוזר לעצמו לצאת מן האיסור, לעשות חשבון נפש, אז כביכול אין ברירה. מתעוררים עליו מן השמיים, וכשמתעוררים עליו מן השמיים זה מאוחר. כתוב בגמרא, לעולם מתפלל אדם שלא יחלה, כי אם הוא חלה, אז זה כבר קשה להוציא אותו. לעולם כשאדם נמצא בתוך אדם יש לו ג'יפ 4x4, נכנס לתוך הביצה. אם הוא נכנס מדי עמוק, כבר אפשר להוציא אותה. חוכמה היא, נהג טוב יודע, לא לסמוך על 4x4, לא להיכנס יותר, אתה תוכל לצאת. אתה נכנסת כבר לך תצא, אותו דבר, לעולם מתפלל שלא יחלה, כי אם הוא כבר חלה, זה כבר מאוחר. אומר רבי נחמן, אם יש דין למטה, אין דין למעלה. אם אין דין למטה, יש דין למעלה. וכשאדם מתחיל להפנים את הנקודה הזאת, שהוא יכול להציל את עצמו, יש אור החיים. אני קראתי אותו כמה פעמים בפרשת ויחי, אתן לכם דוגמה. אור החיים אומר שכתוב שהגאולה העתידית, תבוא, אומר הפסוק, אוסרי לגפן עירו ולסורקה בני אתונו, כיבס ביין ולבושו, ובדם ענבים סוטו. אומר אור החיים הקדוש. נתכוון לומר, כי גלות הרביעי שבו יגלה הגואל העצום, צריך שתהיה ביד ישראל מצוות עסק התורה. הגאולה תבוא רק על ידי עסק התורה. וזולת זה יתעכב מבו, לא תהיה גאולה. אם לא נעסוק בתורה, לא תהיה גאולה. רמז באומרו כיבס, מה זה כיבס? פירוש כוחו של המלך המצופה שילה, מלך המשיח, שילה שמו הוא בחינת עסק התורה. על ידי שאנחנו עוסקים בתורה, יבוא מלך המשיח. שיתעסקו ישראל ביינה של תורה. והאיים מה שפרשו בפסוק, הביאני אל בית היין, כי באמצעות היין יהיה לבושו. לבושו שהוא כינוי למלכות. אז הוא אומר ככה, אומר הקדוש ברוך הוא, תקשיב, בוא נעשה עסק. אני יכול להביא לכם את הגאולה, או באמצעות לימוד תורה, או באמצעות משהו אחר, או באמצעות דם, רחמנא ליצלן. או באמצעות ענבים, יין, יינה של תורה, או באמצעות חס ושלום. נתכוון לומר, עובדם ענבים, כי אם יגיע זמן הגאולה, ולא יימצא יין, לא לומדים תורה מספיק. אנשים עסוקים בדמיונות, טסים וחוזרים, עולים ויורדים בו, תגיד את זה, חוזר מטיסה, הולך לטיסה, חוזר מחופשה, אין לו מה לעשות בחיים. 6-7 פעמים בשנה שנוסע לחוץ לארץ, מבלה זמנו לריק, עסוק כל היום בחומר, קנה חליפה, קנה זה, קנה אוטו, קנה בית, החליף, משדרג, כל היום, איפה אתה מבזבז את החיים שלך? שאין בנו תורה תהיה הגאולה באמצעות עול תוקף הגלות אשר יצירון האומות לישראל. כמו שכתוב, פתאום, טורקיה פתאום קמה עלינו, איפה בטורקיה? תמיד היה נחמד. הפך ליבם לשנוא עמו. אתם רוצים עוד אויב, נעשה לכם עוד מישהו, אתם רוצים את האמוריות, נעשה לכם אויבים. יש לי הרבה אומות, 70 אומות, כולם משרתים לא יתברך שמו ויתעלה. הבחירה היא בך, או שתעסוק בתורה, בדם ענבים, או כיבס ביין, או בדם ענבים, איך אתה תחליט. ולא יהיה בישראל זכות לגאולם, יעמיד להם מלך קשה כאמן. והוא אומרו, עובדם ענבים, כי באמצעות האיסורים יזדכחו הנפשות ויתבררו הניצוצות, כדרך שהתבררו באמצעות בחינת התורה. אלא שזו מלאכתו נאה, וזו מלאכתו בלתי נאה. הדרך להינצל מן האיסורים, שהאדם מייסר את עצמו. איך האדם מייסר? יש איזו אמרה של אחד מהגדולים, הוא אומר, אדם צריך להבין שהעולם הזה זה כמו מסעדה. תאכל, תזמין. מלצר לא מבקש, היום לא מבקשים לך כסף בהתחלה, נכון? אדוני, אפשר גם חומוס, אפשר גם סלט, אפשר מיץ תפוזים, מה לשתות? אז אתה חושב שזה מכינה, מה זה בא לשתות? קולה, תשלם 36 שקל על בקבוק כזה קטנצ'יק. אתה במסעדה, אז מזמינים, וגם את רוצה, וגם הוא רוצה, וגם זה רוצה, ומביא גם כזה, ואתה יודע, מתן לי גם מזה, ואין מה כך. אבל בסוף מגיע החשבון, אומר הרב, אומר רבי נחמן, אם יש משפט למטה, אם תעשה חשבון לבד עם עצמך, תעשה חשבון כמה שעות הולך לך ביום על רוחניות, כמה הולך לך על הבלי העולם הזה, כמה אתה עושה חסד, כמה אתה עוסק בתורה, כמה אתה שומר על העיניים, תעשה חשבון, אתה לבד, אתה ובורך, ובזה תנצל מן האיסורים. כשאדם מדיר שינה מעיניו, יש איזה מדרש, הוא מביא את זה בשם הרב, אומר שישנם, ככה את הלשון של הרב, אומר, כתוב במראה כהן, כל שאפשר לעסוק בתורה ולא עוסק, הקדוש ברוך הוא מביא עליו איסורים מכוערים, בגמרא. למה? כי לימוד תורה בלילה ואינו יושן, נקרא איסורים גם כן. אם אתה לא לומד, אתה לומד תורה, קמת בלילה, הילד העיר אותך לזה, קמת לשירותים, קמת לשתות משהו, עכשיו מה אתה חוזר לשתות כמו זה? כבר ישנת ברוך השם, שב תקרא איזה משנה, שב תקרא איזה אור החיים, שב תקרא איזה, מה אתה מהנדס, מחכים לך מחר במשרד, שב תעסוק בתורה. אז למה? כי זה גם נקרא איסורים. אז הקדוש ברוך הוא אומר, הבחור הזה הוא בחור טוב, הוא מייסר את עצמו. איפה הוא מייסר את עצמו? הוא מביא לי את התפוקה, באמצעות שהוא קם מוקדם, הולך למקווה,
עושה מעשים, לומד תורה, משקיע את זמנו, מצוין, זה לא צריך לקחת לו כלום, תן לו לעבוד, הוא עובד יפה, לא צריך להתערב לו. כאשר אדם לא מתערב, הוא לא עובד, כאשר אני חייב להתערב, הוא יבוא לעולם הבא, כולו מבלע וחוגג ונהנה, יהיה לו בסוף חשבון ארוך שם בעולם, צריך קצת לקחת לו מפה. הוא אומר, כתוב בילקוט, אמר רבי ביזנה, אין אדם בעולם בלא ייסורים, כולם סובלים. חש בשינו, אינו יכול לישון. מה קרה לי ישנת אתמול? אל תשאל, התנפח לי פה, וזה לא ישן, 3 ימים ו3 לילות. יש לו טיפול שורש, הרופא לא ענה, זה היה יום שישי, שבת, ראשון, 3 לילות, הלך לרופא, סדר איזה טיפול שורש, עוד סבל, עוד כסף, סידר את העניין. חש בעינו, אינו יכול לישון, היה לנו עכשיו מישהו שמעון שלנו, שמשמרהו וחייהו דימם מתוך העין, הלך לקופת חולים, בזבז זמן, שמשלח לו רפואה שלמה. חש בעינו, ייגע בתורה, אינו ישן, כך אומר המדרש בתהילים. גם זה לא ישן, וזה לא ישן. זה ער וזה ער. אשרי הגבר אשר תייסרנו יה, ומתורתך תלמדנו. אשריו ואשריך כל מי שבזבז את החיים שלו על איסורים של רוחניות. והתורה על כל פנים אינם איסורים מכוערים, כמו שאומר אור החיים הקדוש. זה הדין מכוער, וזה, בכולם נגיע לאותו תוצאה. תבוא הגאולה, או ביין התורה, או באיסורים של דם. זה מכוער וזה, אז חבל. אז הדרך הגדולה לצאת מן האיסורים, זה שאדם עושה משפט לעצמו, אם יש דין למטה, אין דין למעלה, אדם מייסר את עצמו, עכשיו אנחנו בשובבים. מי שמייסר את עצמו, אין מתנות חינם, מי שמייסר את עצמו על המתנות שהוא קיבל, על כל מה שבזבזנו בעולם הזה, שזה משפט שכתוב, אמר אותו רב משה שטרן בחובית הצדיק המפורסם, רבי יוזל מנוברדוק, תקשיבו ללשון, העולם הזה הוא כמו מסעדה, יושב במסעדה ומקבל את כל מה שמזמין בלי שיעור, אבל בסוף מקדישים לו חשבון על כל דבר, אף בעולם הזה יכול ליהנות כמה שירצה. מביא רב משה שטרנבוך, אומר כתוב בזוהר הקדוש, שלפעמים אדם יודע בבירור שהדין עמו, רק אין לו 2 עדים. יש בתורה על פי 2 עדים יקום דבר, יש דרך להוציא כסף מחברו. איך? 2 עדים יקום דבר. אבל הוא יודע שזה האמת, 100%, הוא יודע שפלוני נכנס לו במכונית, שבר לו הוא ראה את זה בעיניים שלו, אבל אין לו עדים. מה זה שווה? כלום. הוא מכחיש, אמר לו זה היה לפני, מה אתה מדבר, אין מצלמות, אין שום דבר, תמיד המצלמות לא רלוונטיות שצריכים אותם, אין. ואין לו 2 עדים כשרים, לכן מפסיד בדין תורה. אז מה תגיד, הלך הכסף? מה זה התורה הזו חס ושלום בתורה של שקר? מה זה לא... הנה, הפסדתי. אני יודע את האמת שהכסף מגיע לי. והנה התורה. והוא, או שיש מקרים שאדם צריך להישבע. עד אחד צריך להישבע, אבל הוא לא מוכן להישבע. אבא שלו ציווה עליו, אל תישבע. ידע שזהו דינא דגלגוליה, כך אומר הזוהר הקדוש. מה זה דינא דגלגוליה? 2 פירושים. פירוש אחד, יש חשבון. ההוא ששבר לך את הטמבון, 5,000 שקל, אתה שברת לו לפני 250 שנה. זה היה בכלל באשכנז, באירופה, היית פעם אשכנזי, והוא בכלל היה תימני, אתה היה מה שהיה, ועכשיו זה חשבון שהקדוש ברוך הוא ניקז 250 שנה אחרי. זה פשוט. ויש אומרים פירוש אחר, שחייב, דהיינו שהקדוש ברוך הוא מגלגל את הדברים שתפסיד פה 5,000, אתה יודע למה? שתהיה בצער וייסורים, במקום חס חלילה לשבור את הרגל. עכשיו אמא של אחד האברכים פה, הלכה ברגל במודיעין עילית, אישה קצת כבדה, אישה גדולה, זזה מעדה במדרכה, עשתה סיבוב עם הקרסול, טרח, נשבר, התרסקה, כלום, לא אפילו אין את מי להאשים, לעיריית מודיעין עילית, לא יודע אם אפשר להוציא שם משהו. שברה את הקרסול, עכשיו ניתוחים, הסתבכה, כל מטה לחמה נשבר, אין לה פרנסה, בבעל זרה, כל החיים, מכלום, משטויות, נשבר. אז אומר, הקדוש ברוך הוא מגלגל לך, קח 5,000 שקל פה, שאתה רוצה שאשתך תשב 6 שבועות באיכילוב, מה אתה מעדיף? אני ממיר לך את זה. קח לך 5,000 שקל פה, 50,000 שקל שם, כל אחד לפי המספרים שלו. אני רוצה אז אני, דינא דגלגוליה, אבל אין לי עדים, זה לא בסדר, זה לא פייר מה שהוא עושה. אדוני, תקבל את זה ככה, זה לא פייר, אבל לשפטי השם אמת, ישרים, צדקו יחדיו, הקדוש ברוך הוא יש לו חשבון שלו, איך זה יסתדר ומה? לא יודע, זה לא הוא, עזוב, תשחרר אותו. תתאמת, תנסה להוציא, יש חוקים בתורה הקדושה, מיצית את הזכויות שלך, גמרת את החשבון, מהרגע הזה אתה מקבל את הדין, פטרו אותך מדין יותר קשה, כך אומר הרב, דינא דגלגוליה. אבל במקום אחר ניצול על ידי ממון זה, שנפטר בעונש ממון זה מייסורים או מקיצור ימים. מה אתה מעדיף ל-50 שנה להיות עשיר או 100 שנה שרביש? נראה לי שרובם מעדיפים או קיצור ימים או מחלות אצלו ואצל בני ביתו.
ומענישים אותו משמיים בממון זה שהפסידו שלא כדין. יכול להיות גם כן שיש מושג שאדם מפסיד שלא כדין, זה עוד יותר ממרמר אותו. פתח לו, תגידו שזה. כשאדם מפסיד שלא כדין, זה עוד יותר רע לו. עוד יותר מר לו. כן, כי הוא מרגיש שלוקחים לו, אכלו לי, שתו, אתם מבינים מה שאני מתכוון? כשאדם, אני חושב, יש לי מישהו תובע אותי, וזה סתם. זה עוד יותר מצייר אותך. זה מרושע, אכזרי, אתה לא בן אדם, אתה נכנס כבר לדמות, אתה נכנס... שחרר, זה במקום דברים אחרים, הקדוש ברוך הוא פודה אותך, השם פה, אם השם סידר שככה יהיה, שחרר את העניין. מבינים? דינא דגלגוליה, פטרו אותך עם משהו יותר מסובך. אז לכן הוא אומר את זה בהקשר שאדם שהולך לערכאות, רחמנא ליצלן, הוא אומר שמי שהולך לערכאות זה מרים יד בתורת משה, הרב משה שטרן שלו על זה אריכות מילים. הוא אומר, אבל לקחו לי, אין לי ברירה, אדוני, אין ברירה, יש דין תורה, יש לזה כללים. אז הוא בא להגיד, אם יזכה בממון על ידי ערכאות, אל תחשוב שהרווחת משהו, לא הרווחת כלום. זה נזק גדול. אז הוא אומר, תקשיבו טוב ללשון שלו, שמעתי במורתי על הרב חנן וסרמן. רב חנן וסרמן זצ"ל, זה חיבר כמה ספרים, קובץ מאמרים, שני חלקים מומלץ מאוד. תלמידו המובהק של החפץ חיים, נרצח בשואה שביקום דמו, הרבה סיפורים בשלב, לא כאן הזמן להאריך. אומר רב חנן וסרמן, הוא היה אצלנו בלונדון, לונדון זה העיר הבירה בבריטניה. אומר, התארח אצלנו רב חנן וסרמן בלונדון. ואמא שלו, אמא של הרב שטרן ברוך, אמר לו כבוד הרב, כתוב בתורה, וברכתיך בכל אשר תעשי. צריך לעשות השתדלס, צריך לעשות פשוט פרנסה, צריך לעשות השתדלות. נכון? פרנסה לא תנחת לך מן השמיים. לא ירד לך פתאום שטרות. היא אומרת לו, מה הגבול והמידה של השתדלות? שאלת השאלות. כמה אדם צריך להשתדל ולהתייגע לענייני פרנסה? לא נתבאר שיעור העשייה, ברכתיך בכל אשר תעשה. כמה לעשות? לא כתוב. מה הפתרון? השיב הרב, תקשיבו טוב, גדר הביטחון שמאמין שאין חוטפים בעולם הזה. זה לשון יפה, שזה לשון פרנסה לא חוטפים. אין חוטפים בעולם הזה, והיינו, אם אדם מקריב את הרוחניות שלו, ושקוע תמיד רק בגשמיות להתעשר, הוא מדמה בנפשו שהוא מאושר, שיש לו כסף, הנה, היום הרווחתי כך וכך, אתה יכול להתווכח עם העובדות, הנה, מכרתי, קניתי, הנה, מראה לך את הרווחים. מי שיכול להתווכח עם מספרים, מספרים לא משקרים. שהוא מאושר חייב לדע שאין חוטפים, ואם חטף את מה שלא מגיע לו, יחסר לו בזה חיסרון אחר, בצרות, קיצור ימים ושנים, מחלות אצלו משפחתו, עליו לפתוח בהשם שהכל שקול מדוד, וכשמוסיף בהשתדלות יותר ממה שנגזר לו, עלול לגרוע בעצמו ממקום אחר יותר חשוב. זה לא יעזור, המשחק פה, אתה פשוט, אתה חוטף במקום אחד, כך, תחטוף, הרווחת. אבל חס ושלום, הפסדת כמה שנים בחיים שלך, חס ושלום, קיבלת מחלות, חס ושלום. ולידון דידן הוא אומר גם כן, ויפה, שהעניין הזה שאדם מרבה בהשתדלות, חושב שהוא יכתוב, ושהוא יעשה, ושהוא יהיה זריז נזכר, דע לך, זה בסוף יהיה לך לרועץ. אז מה הפשט? הוא לא ענה לה רבי אלחנן, בחוכמה הוא ענה לה, הוא אמר לה מה לא לעשות. כמה הוא לא אמר, הוא אמר לה מה לא. מה לא? זה בלי לחץ, ובלי חטיפות, ובלי טרדות, ובלי לחשוב שאכלו לי ושתו לי ולקחו לי, הקדוש ברוך הוא דן דין אמת. כדי להבין את עומק הדברים, אמרתי, ניכנס קצת לעומק הדברים בגמרא שם, בברכות דפי, אומרת הגמרא, אלו אין איסורים של אהבה. איך אדם ידע אם האיסורים שהוא סובל, זה איסורים של אהבה, או איסורים שאינם של אהבה. אומר רבי יעקב קמינצקי, מה שייך איסורים של אהבה? כלום יש סיכוי שאדם, הקדוש ברוך הוא ייתן דין בלא דין, הקדוש ברוך הוא ייסר מישהו, מבלי שהוא מגיע לו איסורים, מה זה איסורים של אהבה? יש גמרא, ובא במציע, הגמרא אומרת, אדם שהוא רצה להיות חסיד, הוא בא לחבר שלו, גנב לו את הפלאפון, אז הוא בא אליו אחרי כמה זמן, הוא אומר לו, אני חייב לך, גנבתי לך את הפלאפון, לא, יתפסו אותו שהוא גנב, ואז הוא חייב לו כמה? 2 פלאפונים, כמה עולה פלאפון היום? 5,000 שקל. הוא רוצה כביכול להיות חסידה, קדישה ופרישה, לתת לו 10,000. אז הוא אדם נחמד, אבל הוא לא רוצה לתת לו 5,000 שקל, הוא לא יקבל ממנו, אז הוא גונב ממנו, כדי שיהיה לו 10,000, שיהיה לו עוד 5,000 שקל, זה אדם חסיד. הגמרא אומרת לו, לא טוב אתה עושה, אל תעשה עבירות. לא עושים עבירות, הקדוש ברוך הוא ייתן לו בדרך, אל תיתן לו בצורה כזאת. אז הוא אומר, רבי יעקב קמינצקי מסביר דבר, שהקדוש ברוך הוא נותן איסורים לבן אדם, הכוונה היא אפילו אם לא מגיע איסורים על העוון הזה, לא מגיע לו איסורים על כזה עוון קל, והקדוש ברוך הוא, כיוון שהוא חסיד, והוא רוצה לגמול אותו, אז הוא נותן לו איסורים גם על דבר שלא מגיע לו, כן? הקדוש ברוך הוא מדקדק עם חסידיו כחוט השערה, והוא נותן לו איסורים, למרות שלא מגיע לו איסורים, זה הכוונה.
אז הגמרא אומרת, אלו הם איסורים של אהבה, איסורים שלא מבטלים תורה. ומאן דאמר אחר אומר, לא, גם אם זה מבטל תורה, זה עדיין איסורים של אהבה. אלא מה זה איסורים של אהבה? כל שמבטל ממנו תפילה. כן, גם כי תרבות תפילה, אומר הנביא, אינני שומע. זה כבר דרגה יותר, שאדם אפילו לא יכול להתפלל, אדם יכול לצעוק לקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא רחם עליי, הוא מדבר עם השם, הוא מתפלל אליו, זה עדיין איסורים של אהבה. אם הוא לא יכול, ככה הגמרא אומרת, אמר רבי יעקב ברידי אמר רב חנינן, ברכות דף ה', אלו הם איסורים של אהבה, כל שאין בהם ביטול תורה, שנאמר, אשרי הגבר אשר תייסרנו יה, ומתורה תחת תלמדנו. איסורים ותורה ביחד, אתה מצב טוב. אבל אם זה איסורים, ואתה לא יכול ללמוד תורה, אז זה איסורים שהם לא טובים. אבל לכן אומר, לא, ביטול תפילה, שכלומר, ברוך אלוהים אשר לא הסיר תפילתי וחסדו מאיתי. אם אתה עדיין יכול להתפלל הקדוש ברוך הוא, אז עדיין איסורים של אהבה. ואז הגמרא מביאה פה את המקור של הדין. ואז הגמרא מביאה אחר כך את רב שמעון בר יוחאי. תנא רב שמעון בר יוחאי אומר, 3 מתנות טובות נתן הקדוש ברוך הוא לישראל, וכולם לא נתנם אלא על ידי איסורים. ואלו הם תורה, ארץ ישראל ועולם הבא. זאת אומרת שתורה, כדי לזכות לתורה, אדם חושב שהוא יישב ככה ומפה ושם, זה לא, אתה לא תזכה לתורה. נחמד מאוד, אבל לזכות לכתרה של תורה, זה דורש איסורים. העולם הבא זה דורש איסורים, זה דורש הקרבה. ודבר האחרון, ארץ ישראל, כמו שאנחנו רואים פה, אין יום אחד שקט, כל יום מפה ומשם, ועד שאין מריבות מהאומות העולם, אז יש מריבות בינינו. לא חסר, ברוך השם, כל יום והחדשות שלו, כל יום אז איסורים זה חלק אינטגרלי מהחיים. מצאתי וורט יפה בחתם סופר, שהוא מביא בשם שו"ת הריבש. מה קורה אם עבד יבוא לאדון שלו? הרי למדנו ששן ועין הוא יוצא לחירות. אז יבוא אליו איזה אברך, יגיד לו, תשמע, אתה רוצה לצאת לחירות? לך לאדון שלך. תתחצף אליו, תגרה אותו, אז תן לו פליק באוזן ותברח. אז הוא ירוץ אחריך, ייתן לך בנה אחת, ישבור לך את השן, ואז תצא לחירות. מה אתה אומר? ככה הריבוש מסתפק בזה. זה עבד חברמן. הוא יבוא אליו, האם זה יצא טובה או לא? הבנת את השאלה ראובן? הוא יבוא, מה? מה היה עם חנה? אדי מתכוון לגמרא בברכות, שחנה אמרה לקדוש ברוך הוא, אתה רוצה שאני אלך איתך בדרך ככה או בדרך ככה? תן לי ילדים, לא תן לי ילדים, אני אלך ואסתר, ואז כתוב שמברכים את הסוטה, שתתברך במאה ויהיה לי ילדים. אז אני אלך או ככה או ככה, אבל אני רוצה בנים, אני לא מוותרת. אבה לי בנים, ועם עין מתה אנוכי, בלי בן אני חסרה. תקשיבו אותו ללשון. הריבש, אם התחיל העבד לעשות דברים אשר לא כדת, ועל ידי זה הריב עם אדונו, עד שהאדון הביא לו סתירה אחת, והיה לו ידיים, אצבעות קבב, והביא לו סתירה, שבר לו שן, רואה אותו מדמם, בום, מוציא שן, עכשיו זה הפסד, עבד 6 שנים, יודעים כמה כסף זה? לא יודע לשער את זה אפילו. סכום עצום, שן קטנה כזאת, שן חלבית שנשארה לו מאחורה, הביא לו סתירה, שואל הריבש, האם על ידי זה יוצא לחירות או לא? מה אתם אומרים? יוצא לחירות, אבל הוא עצבן אותי. מה? יוצא לחירות, אומר, תביאו ראיה, אומר, חתם סופר, יש לי ראיה. מה הראיה? כתוב בגמרא, אין איסורים בלא עוון. ולמדנו מאיפה לומדים איסורים ומרקים, מעבד עברי, קל וחומר. ומה העבד יוצא לחירות בשן ועין, אדם שביוסר כל גופו, על אחת כמה וכמה שיוצא לחירות. למה אנחנו מקבלים איסורים? אין איסורים בלא עוון, אנחנו התחלנו עם הקדוש ברוך הוא. התחלנו עם הקדוש ברוך הוא, קיבלנו איסורים. נו, אבל אתה התחלת, לא משנה, גם איסורים כאלה במרקים. אז הוא אומר, גם שן ועין, כי אחרת זה היה קל וחומר פרחה, אם תגיד ששן ועין, זה רק כאשר הוא לא חטא לאדונו, והאדון הביא לו סתירה באופן יזום, אז אתה לא יכול ללמוד קל וחומר משם הבנת את הוורד של החתם סופר או לא כל כך? לומדים איסורים ממרקין משן ועין. קל וחומר, אבל אם שן ועין זה דווקא שהעבד לא חטא לאדונו, אז הוא יוצא לחירות. איך אתה יכול ללמוד לאיסורים שלנו? הרי איסורים שלנו, אנחנו חוטאים לקדוש ברוך הוא, לכן מקבלים איסורים. מי אמר שזה מנרק? כמו השמלן, שגם אם העבד מתחיל, הוא אומר, ודבר ידוע שעווננו גרמו, שהקדוש ברוך הוא מביא עלינו איסורים, ואנו גרמנו לזה. יש בספר חישוקי חמד, הוא מביא כמה עצות איך להינצל מהאיסורים. אנחנו נקרא ציום שמעון. הוא אומר, דבר הראשון, לקבלם באהבה. לקבלם באהבה, הוכיח לחתם סופר, שאפילו איסורים, שאפילו אם העבד התחיל עם אדונו, והוא שבר לו את השם כתוצאה מזה שהוא היה חוצפן ואז פנים ולא קיים רצונו, גם זה נחשב איסורים, אפילו את זה, למה? והיה מאצלנו, שלומדים קל וחומר אצלנו איסורים ממרקים מעבד, ואנחנו מקבלים איסורים, אפילו עשה בכוונה.
למד את השיטה. קבלם באהבה, כתוב במראה ברכות, כל העוסק בתורה, איסורים בדלים ממנו, רבותיי, תראו מה הכוח של תורה. איסורים בדלים. אומר היעבץ, היינו איסורים שיש של פורענות, ושיש בהם ביטול תורה, כגון אלו בטולים ממנו, אבל שאר איסורים באים עליו, שהתורה לא נקנית אלא באיסורים. הוא אומר, ודאי שיהיה לו איסורים, ודאי שלא אומר תורה, מה זה בדלים ממנו? הכוונה היא בדלים ממנו איסורים של הנהגות העולם, של פורענויות, שיש בהם ביטול תורה, אבל סתם איסורים של טרדות פרנסה, וריצות, ופה דברים כאלה קטנים, ודאי שיהיה לו. אבל לקבל את האיסורים באהבה, כמו שהגמרא אומרת, צמא דאיסורי קבולה. הסם הכי טוב של האיסורים, לקבל אותם באהבה, להגיד לקדוש ברוך הוא, אני יודע שאתה דן דין אמת, אני סומך עליך, אני בוטח בך, אני יודע שאתה... דבר שני, כמו שאמרתי לכם מקודם, לנדד שינה מעיניו בלימוד תורה, כמו שקראתי לכם באור החיים הקדוש, על ידי נידוד שינה, זה לא ישן וזה לא ישן, אתה לא ישן על תורה, תראו, כשאדם יפנים את הנקודה הזאת, אתם פתאום תראו כמה זמן יש לך ללמוד תורה. עושה חשבון, קשה, בא לי לנוח, מה עדיף? שבט ברמב"ם עכשיו, שבט בהדסה, שבט לא עלינו, אנחנו, את שחר דוידוביץ', לא נשכח אותם, שיחזרו לשם בריאים ושלמים, עשו 3 שנים, כבר 3 שנים נמצאים מעבר לים עם הילד, שיהיה בריא, כל אשר יש לו ייתן בעד נפשו. אז אנחנו יכולים להימנע מכל זה, אנחנו יכולים לייסר את עצמנו, אשרי שתייסרנו יא, ומתורתך תלמדנו. דבר אחרון, אומר גזירת תלמיד חכם, צדיק גוזר, והקדוש ברוך הוא מקיים. כתוב בגמרא, שאדם מוכר חפץ, מוכר עצב, נכון, אדם מוכר משהו, פתאום המוכר מתחרט, זה נקרא ליל החרטות. הוא אומר, למה מכרתי לה? והקונה שמח, בדרך כלל, בנוהג שבעולם מוכר עצב, קונה שמח. אומרת הגמרא, הקדוש ברוך הוא נתן לנו את התורה, והוא שמח, למרות שהוא נתן לנו את התורה, הוא עדיין שמח. שואלים כולם, הקדוש ברוך הוא לא נתן את התורה, התורה היא שלו, אנחנו לומדים בתורת השם חפצו, ובתורתו יהיה יומם, אבל הקדוש ברוך הוא לא נפרד, הוא רק כמו שכירות נקרא לזה, הוא לא נתן לנו את התורה. אומר היעבץ, תקשיב, אומר המדרש בשם היעבץ, הוא אומר שכשהשם נתן לנו את התורה, הוא נתן לנו גם את ההנהגה של העולם על פי התורה. דומיה דמסירת חפץ, כלומר שהקדוש ברוך הוא גוזר גזרה ותלמיד חכם יכול לבטל גזרה. זה גם אור החיים שלא נחזור עליו עכשיו בפרשת בשלח, שהוא שואל למה משה לא הצליח לקרוא את הים, ורבי פנחס בן יאיר בגמרא בחולין קרא את הנהר חופשי חופשי, 3 פעמים. אומר אור החיים הקדוש, זה קודם מתן תורה, זה לאחר מתן תורה. אחרי מתן תורה, הקדוש ברוך הוא מסר את כוח הבריאה לידי תלמידי חכמים. אז הוא אומר, גזירת תלמיד חכם, לכת תלמיד חכם, אדם שיש לו איסורים, יכול ללכת לצדיק גדול ומפורסם אמיתי, שעוסק בתורה לשמה, כזה צדיק יכול לבטל. כתוב בגמרא, בצרור המור, הוא מביא על הפסוק, הו הודע אליו חטאתו אשר חטא, פרשת ויקרא. הוא אומר, מתי הקדוש ברוך הוא מודיע לי את חטאתו אשר חטא? איך אדם יודע את זה חטא אם הוא חטא? מה זה הו הודע רבי איתי? הו הודע אליו חטאתו, מתי הקדוש ברוך הוא מקבל בת קול מן השמיים? אז יש כאלה שיש להם תענית חלום, הגמרא אומרת במסכת תענית, שבאמצעות חלום אדם יכול לפרש את החלום ולהבין חטא שהוא חטא ולחזור בתשובה, ולכן תענית חלום אפילו בשבת, טובה התענית לחלום כאש לנעורת, שהתענית היא טובה, למה? באמצעות תענית הוא מכפר על עוון שגילו לו מן השמיים, חטאת אבית פשעת, אבל בלי חלום איך ידע אם הוא חטא או לא. אומר הרב צרור המור, על ידי האיסורים, אדם צריך לבחון את עצמו ולהגיד איפה טעיתי. אדם חוטא בעיניים, יקבל מכה בעין. אדם חוטא ברגליו, יקבל ברגליים. לא צריך להיות מרוסק. אז הוא אומר, האיסורים טובים שהם מודיעים לאדם חטאו. ולכן אמר שלמה במקום אחר, יהי אדוני אלוהינו עמנו, כאשר היה עם אבותינו. איך הקדוש ברוך הוא היה עמנו עם אבותינו? היינו, שבכל יום שהיו חוטאים, היה מענישם. העונש והאיסורים הם מראה, הם תמרור אזהרה. כשיש לך אדם שיש לו תמרור כאלה בתוך האוטו, סיפר לי רבי אורי, שהיה לו אתמול תקלה באוטו, עוד אור ועוד מנורה ועוד מנורה, עצר את האוטו בצד, התרוצץ, הלך וחזר. יש עוד אדם אחד מראה, זה האוטו הזה, מה זה המנורות האלה? הלך לזה בריב יחסי מונוע, ניתק את כל הלוח מכווני, אומר, עזוב אותי מהשטויות האלה. יש אנשים שעושים את זה, עוצם עיניים. אדם שכזה, שויטה, טיפש, מה אתה עושה? אדם כואב לו הראש, נוירולוג, אני לא אוותר, עושה בדיקות דם, בדיקות שתן, בדיקות מעבדה, בדיקות מורחבות, בדיקות... מה אתה רוצה? הוא רוצה להשתיק את האיסורים, הוא רוצה לכבות את הלוח מכוונים, הוא רוצה לכבות את ההתראה. יש לך התראה? שויטה, ההתראה הזו היא בעצם מחיה אותך, ההתראה הזו נותנת לך כוח. עוד כמה דקות, כבר. ההתראה הזו היא מחיה אותך, ההתראה הזו היא בעצם החיים שלך, מה אתה עושה? אומר הצרור המור,
אשר הודה אליו חטאתו, מי הודיע עליך הקדוש ברוך הוא? איך הוא מודה? באמצעות האיסורים. לכן האיסורים מעבר לכפרה שלהם, הם בעצם מראה, תמרור האזהרה, אומר לך אדוני, משהו פה לא בסדר, איך תדע? מכוונים אותך, לא תמיד זה קל, לא תמיד זה פשוט, אדם שכואב לו הכבד, כואב לו הבטן, מה יעשה? אולי הוא מבלע יותר מדי, אולי אוכל לו כשר, כואב לו הלשון, תחזק בלשון הרע, כואב לו העין, תחזק במרות, כל מיני, יש דברים פשוטים, ואם לא, יתלה בביטול תורה, כן, כמו שהגמרא אומרת, יתלה בביטול תורה. אז הוא אומר, לכן האיסורים, הזכות הגדולה, כשהיה להם בזמנם, בפרשת מצורע, רואים שהיה להם את הנגעי בתים ונגעים על הגוף. למה אין לנו היום נגעי בתים ונגעים על הגוף? אנחנו לא מספיק כשרים, נכון? הגמרא בסוטה אומרת שמשרבונו עפים כבר בטלה מי סוטה. מי סוטה כבר לא. מי סוטה היו פועלים בעולם נקי, אבל בעולם שכולו זימה כבר מי סוטה לא פועלים. שרבו שם כמה. אז תורת נגעים בטלה כי אנחנו רחוקים מהקדוש ברוך הוא, אבל הקרבה לשם, שאדם מרגיש, הוא עושה מעשה, מקבל תוצאה. תוצאה כנגד פעולה, לכן אומר הרב צרור אמור, רבי אברהם סתם היה אחד מגורשי ספרד, האיסורים הם תכלית היקום ותכלית הבריאה ותכלית הקשר של יהודי עם אלוהיו, מפני שבאמצעות האיסורים הוא יודע איפה הבעיה, הלוח מכווני אומר לו יש בעיה בגלגל, שים אוויר, הכל טוב, יש בעיה במנוע, קצת שמן אתה פותר את הבעיה, יש בעיה בחלן זה הדרך, קצת בעיה בעין, לא תשים טיפות, שים טיפות, כי צריך לעשות את ההשתדלות הרפואית, אבל תנסה להבין את העומק, כואב הרגל, איפה אני רוצה? שוט ממהר, לרוץ מרגליים, לרוץ לטוב, לכן על זה הדרך. יש שוט של הרב משה שטרנבוך, הוא אומר לו עלינו, ונקרא ציום, הוא אומר שהורים שעשו בדיקה גנטית, רחמנא ליצלן, וגילו שיש ביניהם נשאים, אקס וכל מיני כזה, ויש בעיה. ויוולד להם בן חס וחלילה פגום על פי הסטטיסטיקה. ונשאלת השאלה, האם צריך להתחתן, צריך להתגרש או לא? אין לי כאן כוח להעריך בדבר הזה, מה ההשקפה, של האם זה נכון או לא נכון, אבל יש שאלה כזאת, זה במקרים שיש חשד, אז כדאי לבדוק, במקרים שיש חשד, במקרים שיש נישואים של משפחה, שזה שני בני דודים, לכן אצל הישמעאלים יש הרבה, זה נישואים בתוך המשפחה, ויש כל מיני רחמנא ליצלן, אבל בסופו של דבר, אנחנו לא יכולים לתאר את הגזע, יש כאלה אנשים שחושבים שהם יכולים, אתה לא רוצה להאריך פה, אבל יש פה הרבה אריכות מילים, אז הוא שואל ככה, ההורים מחלה תורשתית שלפי הסטטיסטיקה, הילדים שיוולדו משניהם, עלולים להיות פגועים במוח, או עיוורים, או חרשים, או עיוור, או פיסח, או אילם. שאלת השאלה, האם, מה עושים? הוא אומר, על פי העצה להתגרש. הוא אומר, כמו ששתיהם מוכנים מציע לכם להתגרש. למה? ואז יהיה לכל אחד ילדים בריאים, ולא יסבלו כל החיים. ואז הוא אומר, תקשיבו ללשון הזה. אבל אם ההורים קשה להם, הם אוהבים התקלות, הם לא יכולים לוותר. כן, נכון. קשה להם בגירושין, אי אפשר לחייבם על דרך זה מכוח מצוות פריה ורבייה, ואף שעל ידי זה עלולים להיוולד חס ושלום ילדים לא בריאים, מכל מקום כל נשמה של יהודי שיורדת לעולם, יש לה תיקון, יש לה תפקיד, ואף בנולד פגום במוח, יש לו נשמה מיוחדת, זה לא הולך לריק, זה לא הבאת פה שניצל, זה נשמה, בן אדם ונשמה, תקשיבו ללשון, ואף שלהורים יש צער רב וגדול, הלא צער לאדם מחפר והרבה שלוחים למקום, ואילולא הילד המפגר, אולי היה אחד במשפחה מת, רק משפטי השם באמת צדקו יחדיו, והילד גופה שסובל להיכנס בעולם הנצח להיכל גבוה מאוד, וההורים התגאו שזכו לגדל נשמה קדושה כזאת. הוא אומר, וראיתי עובדה בחזון איש, תקשיבו טוב, שבאו אליו שני הורים שיש להם ילד פגוע, אין לו מוח, לא יודע מה, מת, גמור. חזון איש קם לפניהם, אבל אני רוצה להגיד לכם שאני זוכה לעמוד לפני הורים, שהקדוש ברוך הוא בחר בפני זוג הורים שיהיה להם ילד שכזה, מאחר שזכו לגדל כזאת נשמה קדושה עד למאוד. זכיתם, חזון איש נעמד בפניהם. אז מה הוא אומר? אז הוא אומר, הוא מנסה להגיד פה, שוודאי שמצד אחד אדם צריך להימנע מן האיסורים, ומצד שני אם הוא קיבל את האיסורים האלה, והוא זכה באיסורים האלה, אז יש בזה, והוא אומר אולי גם יכול להיות שאין לחייבם להתגרש, כי אולי הקדוש ברוך הוא ירחם, וילדו ילדים בריאים, אנחנו לא יודעים, ואולי לא עלינו ילד בריא, לא עלינו תאונה, נופל על הראש, איבד את ההכרה, לא הגיע חמצן למוח, וגם קיבל, גם משותק, חסר משותקים שנולדו בריאים, חסר משפטים למקום, כמו שהוא חסר לו דרכים, אבי דינה בלא דינה, אז אל תנחוש בקיר, אם ביררת ואמרו לך יש בעיה, אבל אם נכנסת כבר ואתה בתוך העניין, לא מחייבים אותה להתגרש. אבל הוא אומר, האיסורים מחפרים, אחרי זה הוא שואל שאלה אחרת, הוא אומר, האם מותר להתפלל על חולה שימות, חולה כולו איסורים, אין תקווה לאחרית, כבר הגיע למצב שאין לו שום תקווה, כל הרופאים פה אחד אומרים, גם אם נצליח, אין טעם. אז הוא מביא בר"ן, הר"ן מסכת נדרים מביא,
אבל יש לו איסורים גדולים והוא לא מוכן לסבול, הוא אומר לך, אני רוצה לגמור. רב שמואל רוזובסקי, אחד מראשי ישיבת פונוביץ', שהיה בחולי האחרון מיוסר, כל מי שמגיע אליו, אמר, בבקשה ממך תתפללו עליי, שאני אצא מהאיסורים. אמרו לו, מה הכוונה? מה הקדוש ברוך הוא יודע? או שיקח אותי, או שיביא את הבריאות, אבל אני לא יכול לסבול. תתפללו עליי שיציל אותי מן האיסורים, רחמנא ליצלן. אז הר"ן בן נדרים מביא בדף מ' שלפעמים יש איזו דרגה, יש לך מבוא לתשובה על זה בחזון עובדיה באבלות, בביקור חולים, האם באיזה שלב מגיע החולה למצב שימות. גם הרב יצחק מספר עליו פעם שהגיע לעשות הקפות, וזה בבית חולים, איך זה נקרא השיקומי הזה? לוינשטיין, אצל אחד שלא עלינו, עשו שם הקפות עם שופרות כדי שימות. כי האישה הייתה עגונה כל ימיה מסכנה, אישה צעירה, שרת עגונה, הוא יכול להיות שם צמח, להתעקע שם שנים, ואין כלום, לא עלינו, שלא נידרש לנידונים האלה כולם. אז הגמרא מספרת על אמתי דרבי, זה גמרא בכתובות, שרבי היה צווח מייסורים. וכולם התפללו למטה בית מדרש, התפללים, ומחזיקים אותו. בא האמתי דרבי, אחר כד, זרקה אותו לחוצה. כולם, מי יצאו החוצה? ואז רבי מת. רבי נפטר באותו רגע. סתם פה רואים את העניין הזה שכל האנשים שצועק בחוץ, מה אתה יוצא? מה אתה משטרה? אתה חמוש? רבי איתה יכול לצאת, יכול לעזור. שזה ישר כולם עוצרים, מה זה משנה? כשמישהו נכנס בדלת יוצאים. הרגע הזה אתה מאבד, כתוב על דוד המלך בגמרא בשבת דף ל', שהוא שאל את הקדוש ברוך הוא, הודיעני השם חיצי ומידת ימי, הקדוש ברוך הוא תמות בשבת. אז הוא כל שבת לומד כל השבת. בא מלאך המוות, רוצה לקחת אותו, לא יכול לקחת אותו, כי הוא עשה לו רעש בחוץ, שנייה אחת תסתכל, נפל דגה ומת. השנייה הזאת היא קריטית לפעמים. אז הוא אומר שרואים אצל אמתי דרבי, שכדי להציל את רבי מן האיסורים, עשתה מעשה, והגמרא שיבחה אותה למעשה הזה, היא לא עשתה פעולה נכונה, שבעצם היא גרמה לרבי למות. אז הוא אומר, שאומר הר"ן בן נדרים, מוכח מכאן שלפעמים מותר להתפלל על חולה שימות. אז הוא אומר, מה הדרגה? כולם סובלים, כולם היום, רף הסבל שלנו היום נהיה, אדם כבר יש לו קצת שפעת, הוא אומר, נראה, דהיינו כשאין לו כבר דעת כלל. אם הוא על מדזולם, ועל משקרים, וכולו מורדם, והכמויות רק מוגדלות, ואין תכלית, ואין תקווה, ואין אחרית, וכל רגע שהוא קצת נאור, הוא כבר צורח עד השמיים, ונותנים לו את המורפיום, תלחץ, ברגע שזה תלחץ, תסכם. מה דרגת הכאב? 10, 50, כואב, לא יכול, לא מסוגל, לוחץ. אז איזה תכלית יש בזה? אפילו תשובה הוא לא יכול לעשות שימלא. אין לו תשובה. אין, הוא תקוע בתוך, אז הוא חי מת, הוא חי בתוך מיטה, הם משכחים. הוא אומר, כזה מקרה שאין תקווה ואחרית, ואין טעם בחיים כאלה, הוא לא יכול גם מצוות. הוא לא יכול אפילו, כי ערעור תשובה אחד, מתוך קבלת איסורים זה אין ארוך, לכן לנו אין את הזכות, אבל אם הוא מבקש, תקשיבו ללשון שלו, אם אין לו דעת, ואינו ראוי לקיים מצוות, ולדעת הרופאים לא שייך שיחזור, במצב הזה שהוא נמצא, לא שייך שיחזור שכלו לתפקד, וכן בקדושי עליון כרבי, שסברה שאין החיים כדאי לו, כשאיסורים נוראים, ואינו יכול לעבוד את השם ומצטער, הוא מוטב שימות מיתת עצמו, אבל בכל אדם אף שמצטער, הלא דוחין שבת בשביל חיי שעה, למדנו בכולל, שאדם שהוא חולה, חיי שעה, אין לו תקווה ואין לו אחרית, ומחיילים עליו שבת, מה העניין? שעה, חיי שעה, אומר הבאר היטב, בסימן שכ"ט, אתה יודע למה? שיכול באותה שעה לזכות להרבה לחזור בתשובה, עכשיו אמרו על הזמר מתי כספי, אמרו שירר בתשובה בשעות האחרונות, בחודשים האחרונים, שאמר יש בורא לעולם, זה שווה לאין ארוך, כתוב שבאדם שלו, כתוב, הוא לא מאמין בגורל, הוא מאמין באלוהים. אשריו ואשרי חלקו, וכתב את זה באתר, ואולי איזה קידוש השם שיתעורר מזה, לא הכרתי אותו כל כך, אבל על הרעיון, אתה יכול לחזור בתשובה באמצעות זה. אומר המאירי, ככה מובא בביאור הלכה בסימן של כ"ט בהלכות שבת, שבאמצעות וכל שכן דלא להתפלל שימות בשעה שיכול לזכות לחיי נצח. קיצור, הוא אומר, אם הוא יכול להחלים ולחזור לדעתו, והוא סובל מאוד, מותר להתפלל. אבל אם לא, אז לא. כזה אומר, מצאתי בשם ספר תפארת ישראל, כדברי הר"ן, שמותר להתפלל שימות אם יצטער הרבה. רבותיי, סוף דבר. אנחנו כולנו רוצים חיים טובים וארוכים, אנחנו בפירוש בחור אל תבינו לידי ניסיון, אנחנו רוצים לחיים טובים, אבל דבר אחד ברור, שכשיש איסורים, אסור לו אדם לבעט באיסורים, זה דבר ראשון. דבר שני, יש דרך להימנע מהאיסורים, האיסורים הם מראה, האיסורים ממתקים את הבשר, והדרך היחידה להימנע מן האיסורים, אשרי האדם אשר תייסרנו יה, ומתורת אחד תלמדנו, או אם יש דין למטה, אין דין למעלה, הקדוש ברוך הוא יציל אותנו מכל מיני דינים קשים, אותנו וכל ישראל, וכן יהי רצון לומר אמן. רבי חיים הקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא את ישראל, לפיכך אמר תורה שנאמר, חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש.